שיש לו שיניים, זה בולט וזה גלוי, ולמקי סכיני יש סכין והוא חבוי. הקריש כשהוא רוצח יש לו דם על השפה, אבל מקי לא חושדים בו כי למקי יש כפפה. ראשון חמה זורחת, הוא בסטרנד מוטל משנק, וצללית שם מסתלקת, של אחד קוראים לו מק. מיליונר הוא שמו שמיל מייר, נעלם לפני שנה, והכיס של מק תופח, לך תוכיח מה קרה. שם עם הקהל, הוא לא שואל ולא נדחק.